שלום לכולן ושלום לכולם וברוכים הבאים וברוכות הבאות לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית הכי מדהימה בארץ ישראל, בעולם כולו וגם בכל היקום. זאת תוכנית שבה אנחנו מביאים לכם אינפורמציה לא שגרתית, אינפורמציה שלא תשמעו כנראה בטלוויזיה וברשתות המדיה הממסדיות. אנחנו מביאים אינפורמציה חשובה, שונה, שעוזרת לאנשים להתקדם, ליצור את העולם החדש, אם זה מבחינה בריאותית, כלכלית, נפשית, אישית, חברתית וכן הלאה. אז אני רוצה להודות לכל מי שהתראיין והתראיין. אם אתה או את איזה מטפל אלטרנטיבי או אדם שיש לו אינפורמציה חשובה ולא שגרתית שהוא רוצה או רוצה לחלוק, אנא צרו איתי קשר. באתר יש לנו אפשרות ליצור איתנו קשר ואנחנו נראה איך אפשר לארגן רעיון. תודה רבה לכל מי שתרם ותרמה, מאוד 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 עוזר לי להישאר עוסק במה שאני עוסק ולהביא לכם תכנים באופן יומי. אז גם כן יש אתר, יש לנו באתר דף מאוד חשוב שדרכו אפשר לעזור לנו עם כל מיני עם תמיכה, והנה אפשר להראות את זה כאן, כפי שאתם רואים, פשוט לבוא לאתר שלנו ויהיה קישור מתחת לרעיון הזה, ויש לנו שורות, כל שורה זה סכום אחר, כל אחד יכול לתמוך עם תרום, עם סכום שמתאים לו או לה, אפשר בכרטיס אשראי על ידי לחיצה כאן, ואפשר בביט על ידי לחיצה כאן. יש גם עוד אפשרויות תמיכה בהמשך הדף, אז תודה רבה, מאוד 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 עוזר. ואני מבקש כל מי שצופה בזה עכשיו, מהר להצטרף לערוץ הטלגרם שלנו, We Are Free TV, בטלגרם, מילה אחת, בלי מקפים, בלי רווחים, בלי נקודות, בלי פסיקים, בלי כלום, We Are Free TV, וככה תישארו בקשר ותדעו איזה רעיונות אנחנו מעלים. ולמי שאין טלגרם, יוכל ללכת לגוגל, ללחפש We Are Free נקודה TV, ואז באתר שלנו מיד קופץ פופ-אפ כזה, אפשר לשים את השם ואת המייל, וככה תקבלו מייל עם כל רעיון חדש. תודה רבה, וכל מי שצופה בזה עכשיו, בבקשה תפיצו את הרעיון הזה בכל מקום אפשרי, ואם אתם לא יכולים להעביר קדימה מאיזושהי סיבה או אחורה, תהפכו את הטלפון על הצד ואז תוכלו להעביר קדימה ואחורה. זה איזשהו עניין טכני כזה לא ברור, אבל ככה זה שאנחנו אתר עצמאי, צריכים להתעסק עם כל מיני דברים לא ברורים ולא פשוטים. אם כן, הרעיון של היום הוא חשוב מאוד מאוד מאוד, זה אפילו כמעט חצי מרעיון חירום, והמרואיינת שלי היא האחת והיחידה, אלוף משנה במילואים, אורלי דרי ירון, שהיא עורכת דין ונשיאה בדימוס של בית דין צבאי. שם הרעיון, החלת תו ירוק בבסיסי צהל. אנחנו הולכים לדבר על תו ירוק בצהל, חיוב המשרתים בבסיסים להיבדק, ההשלכה של סירוב להיבדק, ועוד דברים חשובים ומעניינים. אם כן, שלום לך, אלוף משנה במילואים, אורלי דרי ירון, מה שלומך היום? שלום, שלומי טוב, תודה. איזה קבלת פנים. כן, כן, בכל זאת את שופטת, נראית כאילו סיימת גן לא מזמן, ואת כבר שופטת בדימוס, איך זה יכול להיות? כן, קורה. אוקיי, אז אולי תספרי לנו על הניסיון. כן, אולי תספרי על הניסיון המקצועי שלך, שנדע שבאמת זה אמיתי. אני חושבת לך איזה בוחן פתע במשפטים, בשופטות. טוב, אני אספר לכם על הניסיון המשפטי שלי, וגם למה אני כאן היום. אני חלמתי להיות שופטת, מגיל מאוד מאוד קטן. ראיתי את כל תוכניות הטלוויזיה, פרקליטי אלה, היה מרוץ אחרי הגלימה, אתה זוכר את המרוץ אחרי הגלימה? מוכר לי השם, כן. אני חושבת שהיית קטן מדי, אבל זה היה כאילו הפרופסור האגדי, והסטודנטים שמחפשים כל מיני תקדימים ישנים ומפצחים תיקים, זה מה שרציתי להיות, זה ממש הסעיר והלהיב אותי, רציתי להיות עורכת דין, רציתי להיות שופטת. שופטת היה כדי לעשות צדק, עורכת דין היה כדי לעשות אקשן, אקשן וצדק. ואני רוצה להגיד לכם שהגשמתי את החלום הזה, למדתי משפטים בעתודה, הזדרזתי ולמדתי עוד שהייתי בת 18 וחצי מיד אחרי הצבא, ואז התגייסתי לצבא, עשיתי כל מיני תפקידים בתביעה הצבאית, גם בכירים, לצערי לא יצא לי להיות אף פעם בסנגוריה, זאת אומרת אף פעם לא יצא לי להגן על חיילים, אולי אני משלימה את זה עכשיו. אחרי 3-4 תפקידים, מוניתי להיות שופטת, הייתי בת 32,
בצבא מתקדמים לשיפוט קצת יותר מהר. שופטת צבאית, התפקיד שלה זה לדון בעבירות פליליות שבוצעו על ידי חיילים, אנשי קבע, מי שמשרת בצבא. שם הייתי 17 שנים, התקדמתי, הייתי סגנית נשיאה של בית דין, ובסופו של דבר פרשתי לפני בערך 4 שנים, בדרגה של אלוף משנה, בתור נשיאה של בית דין צבאי. מה זה אומר נשיאה? יש אלופי משנה שופטים בדימוס שהם לא היו נשיאי בית משפט? וואלק, לא יודעת. סביר להניח שכולם הגיעו להיות נשיאים. נשיאה זה אומר גם מפקדת המחנה. אבל אני יכולה להגיד לכם שאני כמעט ולא הגעתי להיות נשיאה, כי הייתי קצת לא שגרתית. מאחרת לפעמים, ולא לגמרי לגמרי ממושמעת, אבל בסופו של דבר, אפילו אני הגעתי להיות נשיאה. אז מי שופט את השופט? כן, משהו כזה. היה צורך שם, כן, לפעמים. אז מה, הרמטכ"ל בעצמו התערב בעניין? לא. מתערב בעניין של למנות אותי? לא, של להגיד לך נו, שאיחרת. לא, מפקדים שלי. יפה מאוד. לא עשיתי להם תמיד חיים קלים. כן. דרך אגב, היום אני הרבה פחות מאחרת. אוקיי. זהו עם הרקע? אני רוצה להגיד לכם. כן, זהו עם הרקע שלך? איך שאתה רוצה, אני יכולה להמשיך לדבר. אז עוד קצת על הרקע, סיימת להיות נשיאת בית משפט, התפטרת מהצבא, סיימת את זה ונכנסת לפנסיה, מה? פרשתי. אוקיי. את רוצה להמשיך? כן, עוד קצת, שנבין איך הגעת עד הלום. אוקיי. אז פרשתי מצה"ל לפני 4 שנים בערך, והכוונה המוצהרת שלי הייתה לעולם לא לעסוק יותר בעריכת דין. כי עריכת דין, כמו שאני הכרתי את עריכת הדין עד אז, זה הפך להיות מקצוע וכחני, נלוכלך, מאוד לא חברי, כזה שרודף אחרי כסף, ככה לפחות היה ההתרשמות שלי, בטוח, היו גם עורכי דין אחרים, אבל אני חושבת שהציבור בכלל, כשאומרים לו עורך דין, הוא אומר איך. כן. וגם אני נדבק בי חלק מהאיך הזה. כן. אז אמרתי לעצמי, עורך דין? ממש, ממש לא. אבל אז הגיעה הקורונה. אז רגע, לפני שאת ממשיכה, מי שצופה בנו ביוטיוב, עוד רגע זה הולך להיקטע, כי יוטיוב מצנזרים אותנו, אבל מתחת יהיה קישור לרעיון המלא באתר שלנו. מוכנים יוטיוב? 3, 4 ו...